הקפה בת 27 קילומטרים כאן בעמק לבן, מאות רוכבי אופניים שמתחרים מי העמוד הכי גבוה על הפודיום. מרתון ירושלים השלישי יוצא לדרך, אז שימו קסדה על הראש, מתחילים לדווש. אנחנו רואים פה היום למעלה מ-700 מתחרים בשלושה מקצים, כל אחד לפי אורך המסלול והקושי שלו. המסורת הזו אנחנו משמרים אותה ברציפות כבר שנה שלישית, ואנחנו מקווים בשנים הבאות אפילו להגדיל ולהרחיב אותה ואולי להפוך אותה אפילו לבינלאומית. ענף האופניים זה ענף שמאוד מאוד מתפתח בשנים האחרונות. ישנה השקעה גם של הממשלה וגם של הרשות המקומית, גם בפיתוח תשתיות בנושא האופניים. מעבר לספורט זה הפכה להיות תרבות, זה טרנד שבוודאי לא יחלוף, רק ילך ויתחזק. חיות מרתון מתאפיינות בכך שאתה מקבל תמורה מלאה בעד כספך, תקרא לזה. המסלול פחות אתגרי, אבל ממושך, ארוך, זה גם מטלה פיזית קשה, וזה קוסם להרבה מאוד רוכבים. האירועים כאלה הם אירועים חשובים לירושלים, יש לנו פה יתרון יחסי, ערים, אווירה מדהימה, אוויר מקסים, ולראות כאן תחרויות מתפתחות ומתקיימות בירושלים, זה תענוג אמיתי, כולם מרוויחים מזה. אני מזמין את כולם לבוא ולהשתלב באווירה הירושלמית. מה עובר הרגשה, אתה יודע, ככה לפני זינוק עוד ככה, מה יש בפנים? אדרנלין, הרבה מאוד אדרנלין. זה מסלול מאוד מאוד מהיר. יש כאן ירידות מטורפות, עשינו אותם לפני כמה ימים, שאתה יכול להגיע למהירות של כמעט 60 קמ"ש רק בירידה, מלא אבנים, מלא דרדרת, די מענה. אני מאחל לכם בהצלחה, 5, 4, 3, 2, 1. אנחנו רואים משנה לשנה כמות של רוכבי אופניים גדלה באופן ניכר, ואנחנו רואים פה פשוט חגיגה צבעונית של מאות רוכבי אופניים. למזלנו גם דאגנו שיהיה מזג האוויר נעים לרוכבים, וכולנו תקווה שכל שנה יוסיפו עוד רוכבים. ממש כיף, המרוץ מאוד מאוד קשה, מסלול בעייתי. רוב המסלול בקטע הראשון איזה ירידה, יש סינגל קטן שקשה להתמודד איתו, אבל שאר המרוץ זה עלייה טובה שמוציא את הנשמה. אופניים רוכבי שמשון, עמותה רשומה שהוקמה ב-2004. אנחנו מפעילים פרויקטים של ילדים יוצאי אתיופיה, פרויקט של דו-קיום על גלגלים. כל פעם שרוכבים זה כיף, אתה מכיר מקומות חדשים בכל רחבי הארץ. במקום שלא יהיה לנו מה לעשות מחוץ בבית או משהו, אז אנחנו יכולים להיות בחוץ, כאילו עם האופניים. מוצאים אותם מהבית, מוצאים אותם מהשכונה, רואים דברים שהם לא היו רואים, לא היו רוכבים איתנו. יש לך זמן, אבל אתה מדבר פלאפון וזה. מה, היה חשוב, החבר שלי היה אתמול דייט. נו? צריך לברר זה, בחורה בת 20, תקלה חמורה. מסתבר שהיא ביטלה אותו. מה אתה אומר? מה הפתרון? הנה, אתה רואה את הפתרון. תתקן את הפאנצ'ר. הבעיה מתחילה בערך שאתה צריך להחליט אם אתה יוצא להקפה השלישית. שם בדרך כלל אתה לקראת 3-4 שעות רכיבה, אתה מתחיל להרגיש טוב את השרירים, החום מתחיל להשפיע. דווקא במקצה של ההקפה ושל שתי הקפות, ומרחקים יותר רגיוניים של 27-54 קילומטר, הם יכולים לגמור את המסלול בחיוך. תינוק עכשיו. תינוק, מרגיש נהדר עכשיו. כל הסבל היה שווה. מה שאני רוצה עכשיו לעשות זה רק לישון. אבל אין לי שום תובנות מהמיקוד. צער לי. היה ממש קשה, ממש כיף. נהניתי, נתמכו לי קצת המים בסוף, אבל בסדר, הכי חשוב שניצחתי. ולסיים, להניף ידיים, מה בפנים? אתה מרגיש ככה כמו אלוף עולם. זה השעה הכי טובה שיכולה להיות. זו פעם שנייה שאני מתחרה פה במרתון הזה. יש לי פה
זיכרונות ומזכרות טובים מהמסלול הזה. נוף מדהים, השנה לפי דעתי הקפיצו את הרמה של הארגון וגם של המסלול. כיף להיות ראשון, מראש המארגנים נתנו לי את מספר 1, זה היה מחייב. הייתי מאוד מתאכזר אם הייתי מגיע ראשון.